המכינה הביא אותי את זה שמאוד רציתי לחזור למסגרת לימודית, ומצבי שהיה לי אחרי המחלה לא ידעתי איך, ומכינה זה היה המסלול שהחזיר אותי ללימודים. אני, אם לא הייתי עושה את המכינה הזאת, הייתי מתחיל ללמוד עבודה סוציאלית, והייתי נופל. וזה איזושהי מדרגת עזר, שבו אתה בא, אתה בודק את עצמך, ואנחנו דיברנו, הרבה חבר'ה במכינה באו לבדוק את עצמם, לראות איך הם אחרי כך וכך שנים, מה המסוגלות שלהם, איפה הם עומדים, עמידה בלחצים. וזה טוב שהייתה את מדרגת הביניים הזאת, זה נתן המון. שי ואנסטסיה הם חלק מעשרות סטודנטים הנעזרים במכינות העל-תיכוניות לצורך השתלבות מחודשת בלימודים גבוהים. הסטודנטים שמגיעים אלינו, חלקם הרבה זמן לא למדו וזקוקים לרענון כדי לעמוד ברמה הנדרשת אחר כך במקצועות הלימוד הגבוהים. וגם באמת לחדד את היכולת להשתלב בכיתה, ללמוד, לשבת יום שלם בהרצאה. אני חושבת שמה שהם מקבלים כאן זה באמת מעבר לכל החלקים האקדמיים הלימודיים, זה את היכולת לבחור לעצמם נתיב אישי עם אופק, שאחר כך יבטיח להם השתלבות גם במקצועים גבוהים, אבל גם בעולם העבודה במקצוע נדרש. הם נפתחים, הם משתחררים, הם מרגישים שהמקום הזה כאן מחבק אותם, אוהב אותם, והם רוצים להיות פה. הם ממש לא ממהרים לחזור הביתה, הם צמאים לקבל את הידע, הם נהנים מכל רגע, ובסוף התהליך הם גאים. הם גאים בראש ובראשונה להישגים העוצמתיים שהם הגיעו אליהם. הם גאים על כך שפתאום יש להם גם הכרה מהחברה, כי הם קיבלו גם תעודת סיום, ותעודת סיום גם ממוסד אקדמי, שזה לא מובן מאליו. והם עוד יותר גאים שהסביבה נתנה בהם אמון, למרות המשבר הנקודתי שהם עברו. זה נתן לי ביטחון עצמי קודם כל. אפילו העובדת הסוציאלית שלי אומרת שזה שני אנשים שונים, מה שאני הייתי לפני המסלול ואחרי המסלול. אז זה גם החזיר אותי, אפשר להגיד למסגרת, אבל זה גם לא כל כך מסגרת, זה גם החזיר אותי לחיים בכלל. זה גם נתן לי גם המון תקווה לעתיד. ועכשיו אני יודעת שיש בי כוח קודם כל, וגם יש אנשים עומדים מאחריי ויכולים לעזור לי ורוצים שאני אצליח, וזה גם מאוד חשוב לדעת את זה. מבחינתי באמת הסטודנטים כשהם באים בסוף המכינה, מה שבאמת ממלא אותי בכוחות במהלך המכינה ובסופה זה באמת הסיפוק העצמי, לראות את החיוך שלהם על הפנים כשהם באים ביום הראשון והם נרתעים מהמתמטיקה, הם באים עם חוויות למידה מאוד גרועות, הם בסוף המכינה באים מצליחים אצלי עם ציונים מאוד גבוהים אחרי המון עבודה והמון קשיים בדרך שאני עוזרת להם להתמודד איתם ואנחנו מצליחים ביחד. היא העצימה את האמונה שלי בעצמי, והיה לי המון חששות. קודם כל לא קמתי בשעות מוקדמות הרבה מאוד שנים. בעיה שנייה, לא ידעתי אם אני יכול לסחוב 6 שעות ביום. איך אני מבחינה לימודית, איפה אני עומד. לא נגעתי בחומר לימודי מאז הבית ספר, וזה היה קפיצה מאוד גדולה של עשייה. אני שמח להגיד שאת המכינה סיימתי בהצטיינות בממוצע 97, ואני מרוצה מאוד מההישגים שלי. המכינה מיועדת לחבר'ה צעירים, שהמגבלה עד היום נפתח חסם עבורם להשתלב בלימודים גבוהים. הם מגיעים אלינו ומקבלים את כל הכלים שהם זקוקים כדי למצוא את מסלול הלימודים האישי שלהם, ואחר כך להשתלב בלימודים גבוהים במסלול קריירה. ממה שאנחנו שומעים מסטודנטים בוגרים של התוכנית, היא שהם לומדים להכיר את עצמם טוב יותר, ולהתאים את הידע הזה שהם רכשו לעולם האמיתי. והדרך הזאת היא מאוד משמעותית. חברת אשנב מלווה את הסטודנטים וצוות המרצים לאורך כל הדרך בייעוץ, הכוונה והתוויית הדרך הנכונה עבור כל אחד ואחת מהסטודנטים. אני יכולה להגיד לך שאתמול, אחרי ששמענו גם איפה האנשים שבדיעבד עברו את התוכנית והשתלבו כבר בתעסוקה ובלימודים,
זה היה מרגש עד כדי דמעות לחשוב שיש לי חלק בפרויקט שהוא כל כך מעצים ונותן תוצאות גם בטווח נראה לעין ובתוצאות משמעותיות. שאנשים שבאמת היו במקומות מאוד מאוד לא נוחים, שלי יש חלק לתת להם את היכולת להתעצם ולהביא את עצמם למקומות משמעותיים ומתפקדים ולהרגיש שהם חוזרים לכוחות שלהם, זו זכות גדולה. המכינה ללימודים על תיכוניים גרמה לנו לפגוש סטודנטים ממגזר מאוד ייחודי. זה אפשר לנו ללמוד מה אנחנו יכולים לעשות או איזה תכנים אנחנו יכולים להעניק למגזר שהוא לא המגזר הרווח בין הסטודנטים שלנו. אני בטוחה שהתכנים שנלמדו במכינה הזו יכולים לשרת אותנו גם במגזרים אחרים. קיבלנו שיעור בסובלנות, בתרומה לקהילה, ביכולת לעשות התאמות של תחומי לימוד מסוימים לסטודנטים מסוימים, ומבחינתי זה מפעל. אני כמובן ממליצה לכל אחד, מישהו זכאי, להצטרף לתוכנית. זה נותן תקווה, זה נותן אפשרויות, זה נותן קשרים, זה משהו שפותח דלתות ופותח מבטים. אני מאוד ממליצה לתוכנית. רוצו להירשם.